גריפה. 90 מעלות בידיים, פותחים את רגל שמאל, מיישרים את ימין, וידיים עגולות. שמאל אגרוף, ימין ישרה. ועכשיו נותנים אגרוף קדימה ורגל ללכת אחורה לחתול. ויד ימין איתה גריפה. עכשיו מרימים, זאת הולכת לאוזן, זאת מגינה על הבית חזה, והולכים אחורה. מיד קדימה. עכשיו אנחנו עושים סלילים אחורה. נשענים על שמאל, מרימים את האצבעות של ימין. עכשיו, מרימים הכל. זאת נשארת להגן על הפנים, זאת בצד, וזאת למעלה. מחליפים, זאת באוזן. וצעד אחורה, יד קדימה. זאת הולכת לברך. עוד אחד. נשענים על ימין. מרימים. הופכים. באוזן. וצעד אחורה. כשמגיעים אחורה, מיישרים את הרגל הקדמית. יופי. עכשיו, קשת. ופה זה קצת כמו להרים ידיים. או להישען על הקיר. ואז מורידים את שמאל וימין מגינה על האוזן. ומצמידים רגליים. פותחים 45 מעלות שמאלה. והופכים ידיים. יד ימין, יד שמאל כמו להב. זהו, עד לפה.